שלום בנות, היום אנחנו נלמד איך לגזור, איך בעצם למצוא את נקודת הקיצון שלנו כשיש לנו פונקציית מנה, פונקציית שבר. אני רוצה רק לחזור על החוקי גזירה. בצד שמאל למעלה כתבתי את החוק. 1 לחלק ל-x, הנגזרת שלי זה מינוס 1 לחלק ל-x בחזקת 2. מצד ימין יש לכם את השלבים למציאת נקודת הקיצון. רק נחזור עליהם שנייה. השלב הראשון זה מציאת ה-x של הקיצון, אנחנו גוזרים ומשווים ל-0. השלב השני, אנחנו מוצאים את ה-y של נקודת הקיצון, זאת אומרת, אנחנו מציבים את ה-x בפונקציה המקורית, והשלב האחרון, אנחנו קובעים האם הנקודה שלנו זה נקודת מינימום או נקודת מקסימום, זאת אומרת, אנחנו עושות טבלה. והפונקציה שלנו זה y שווה ל-2 לחלק ל-x מינוס x בחזקת 2. אפילו אני אשים את זה במסגרת כזאת כחולה. זה הפונקציה. נתחיל בשלב א', מציאת x של הקיצון. א', מציאת x של קיצון, זאת אומרת אנחנו גוזרים ומשווים ל-0. אז בואו נתחיל בגזירה. y תג שווה, 2 לחלק ל-x יהפוך להיות מינוס 2 לחלק ל-x בחזקת 2, והנגזרת של מינוס x בחזקת 2 זה כמו החוקי גזירה שכבר למדנו, זה מינוס 2x. עכשיו אנחנו בעצם משווים ל-0. 0 שווה למינוס 2 לחלק ל-x בחזקת 2 פחות 2x. תמיד כשיש לנו בגזירה שני איברים, אנחנו נרצה להעביר את אחד האיברים לצד השני. אני אעביר לדוגמה את השבר לצד השני. אנחנו נקבל פלוס, קודם כל הוא היה בצד ימין מינוס, הוא יהפוך להיות בצד השני פלוס, אז 2 לחלק ל-x בחזקת 2 שווה למינוס 2x, אני כבר יכולה לחלק את זה ב-1. עכשיו פה יש לנו כבר כפל בהצלבה. מונה כפול מכנה, ומונה כפול מכנה. נתחיל בכחול, 2 כפול 1 שווה ל-2, x בחזקת 2 כפול מינוס 2x יהפוך להיות מינוס 2x בחזקת 3. שימו לב שזה חזקת 3, כי x בריבוע כפול x תמיד זה 3 פעמים x'ים בכפל, זאת אומרת x בחזקת 3. כשאנחנו מגיעות למצב כזה, שזה בדרך כלל מה שיהיה, לא משנה אם יהיה לי x בחזקת 3 או x בחזקת 2, קודם כל אני ארצה לחלק בכל מה שנמצא לפני ה-x'ים. זאת אומרת, אם אני מסתכלת בשאלה שלנו, אני אחלק את כל המשוואה במינוס 2. עכשיו אני עושה את זה שנייה בדרך הארוכה. אני מחלקת במינוס 2 מצד ימין, אני מחלקת במינוס 2 מצד שמאל. יוצא לנו בעצם, בצד ימין אני אקבל את x בחזקת 3, ובצד שמאל אני אקבל מינוס 1. עכשיו, כשיש לי x בחזקת 3, אני מעלה בשורש, אבל לא סתם שורש, אלא שורש שלישי. יש לכם את זה במחשבון, גם למדנו את זה באנליטית. אז אנחנו מעלים בשורש שלישי. ואם תעשו את זה במחשבון, שורש שלישי של מינוס 1, תקבלו ש-x שווה למינוס 1. מה זה אומר? איזה מספר כפול לעצמו 3 פעמים ייתן לי מינוס 1, והתשובה היא מינוס 1. כי מינוס 1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 1 שווה למינוס 1. אז מצאנו x של נקודת קיצון, זאת אומרת מצאנו רק x1. עכשיו אני רוצה לשים, לפני שאני אשים דגש פה, שנייה נמשיך לחלק מספר ב' שלנו. כתבנו את זה בצבע תכלת, אני ממשיכה בצבע תכלת. אנחנו נרצה למצוא את ה-y של נקודת הקיצון. מציאת y של נקודת הקיצון. אנחנו בעצם מציבים בפונקציה המקורית את המינוס 1. אז y שווה, בואו נחזור לפונקציה, 2 לחלק ל-x, זאת אומרת 2 לחלק למינוס 1, מינוס, ואז מינוס 1 בחזקת 2. אם נציב את כל זה במחשבון, אנחנו נקבל שהתשובה שלנו זה מינוס 3. זאת אומרת, נקודת הקיצון זה x מינוס 1, y מינוס 3. עכשיו, אנחנו רוצות לעשות טבלה. קביעת סוג נקודת הקיצון. אבל יש לנו דגש מאוד מאוד חשוב. אם אני רוצה לעשות טבלה, אני צריכה להכניס לטבלה שני דברים.
בטבלה אנחנו נשים את התחום הגדרה שלנו, ובטבלה אנחנו נשים את ה-x של נקודת הקיצון. אז קודם כל, תחום ההגדרה שלי בפונקציית מנה, זה כל ה-x'ים שהם לא 0, אסור להם להיות 0. וה-x של נקודת הקיצון שלנו קיבלנו שזה x שווה למינוס 1. זה אומר, כשנצייר את הטבלה שלנו, אנחנו נכניס שני x'ים. לפי הסדר שלנו, ה-x הראשון שלנו זה מינוס 1, אני עושה רווח ומינוס 1, עוד רווח 0, עוד רווח מספר כלשהו שגדול. עכשיו, בגלל ש0 זה תחום ההגדרה, אז אני בעצם עושה לו דבר כזה שאני אזכור שזה בחיים לא יכול להיות 0, אין לי שום אופציה. בואו נרשום את התחומים. משמאל למינוס 1 זה כל ה-x'ים שקטנים ממינוס 1. פה זה כל ה-x'ים שגדולים ממינוס 1, אבל חייבים להיות קטנים מ-0. ובתחום הבא זה כל ה-x'ים שגדולים מ-0. למה אנחנו מכניסות את 0? כי ברגע שיש לי איזושהי נקודה שבה הפונקציה לא יכולה לעבור, אני חייבת לציין אותה. עכשיו אנחנו נציב תחומים בין לבין. לדוגמה, מספר שקטן ממינוס 1 אפשר להציב מינוס 2, מספר שבין מינוס 1 לבין 0 לדוגמה אפשר להציב מינוס חצי, ומספר שגדול מ-1 לדוגמה אפשר להציב 1. אנחנו לוקחים את ה-x'ים האלה ואנחנו מציבים אותם בנגזרת. אז בואו נרשום את הנגזרת שלנו בצד. y תג שווה למינוס 2 לחלק ל-x בחזקת 2, מינוס 2x. נראה שלא טעיתי, סבבה. עכשיו אנחנו מציבים את ה-x'ים שלנו. כש-x שווה למינוס 2, אז ה-y תג שלנו שווה למינוס 2 לחלק למינוס 2 בריבוע, מינוס 2 כפול מינוס 2. התשובה שלנו תצא מספר שהוא חיובי, תצא מספר שהוא פלוס. בעצם אפילו לא משנה לי מה המספר. אני כותבת משמאל למינוס 1, שיפוע חיובי יצא לנו, ולכן הפונקציה שלי היא עולה. כאשר נציב בפונקציה מינוס חצי, אז ה-y תג שלנו יהיה מינוס 2 לחלק למינוס חצי בחזקת 2, מינוס 2 כפול מינוס חצי. נקבל פה תוצאה שהיא מינוס, אפילו לא אכפת לי מה המספר, ולכן הפונקציה שלי יורדת, ונציב 1, x שווה ל-1, y תג שווה למינוס 2 לחלק ל-1 בחזקת 2, מינוס 2 כפול 1, והתשובה שלנו תצא שהיא מינוס, גם פה זה יורד. דרך אגב, חשוב לנו להציב את התחום ההגדרה, וגם את ה-x של נקודת הקיצון, גם כדי לראות איך הפונקציה מתנהגת, אבל אם יהיה לנו סעיף נוסף של מה תחום העלייה ומה תחום הירידה שלנו של הפונקציה, אנחנו נצטרך לרשום את התחומים הנכונים. והתחומים הנכונים זה רק מתי שתחום ההגדרה בתוך הטבלה. טוב, אז ראינו בעצם שיש לנו פונקציה שמתנהגת בצורה הזאת. קודם כל היא עולה, ואחר כך היא יורדת, ולכן קיבלנו נקודת מקסימום, וזאת התשובה הסופית שלנו. נרשום את הנקודה. הנקודה זה מינוס 1 פסיק מינוס 3, וזה נקודת מקסימום. בואו נרשום כאן, בתוך הטבלה נקודת מקסימום, ונוסיף שנייה את תחום העלייה והירידה שלנו בתור הרחבה לשאלה. תחום העלייה ותחום הירידה. אני חוזרת לטבלה. תחום העלייה זה איפה שיש לי בעצם פלוס בטבלה, ולכן אנחנו נקבל את x שקטן ממינוס 1, ותחום הירידה זה איפה שיש לי מינוס. זה גם בין מינוס 1 ל-0 וגם גדול מ-0. בואו נרשום את זה. גם בין מינוס 1 לבין 0, וגם כל ה-x'ים שגדולים מ-0. וזאת התשובה שלנו.